נקרא את השאלה ונסרטט. שאלה מבני גורן, שאלה שעוסקת בפרק, שעוסק במשפט פיתגורס. במשולש ושוקיים, אז בואו נסרטט משולש ושוקיים. כי במהלך הסרטוט אני אמור לעשות איזה טעות. במשולש ושוקיים, לסרטט אותו A, B, C. A, B שווה A, C. התיכון לשוק שווה לשוק. אז בואו נעשה תיכון, נקרא לו BD, לשוק, שווה לשוק עצמה. כלומר, AD ו-BD שווים, וגם AC שווה. נתון שהשוק היא B. אז בואו נציין את זה. הנה השוק שלנו. זה B. אמרו לנו שגם התיכון הוא B. הוא שווה לשוק. והיות וזה השוק, אז חצי B וחצי B, כי התיכון. BD חוצה את השוק. הבא באמצעות B את גובה, את הגובה לשוק. אוקיי, והוכח ש, צריך להוכיח שהגובה, גובה לשוק שווה שורש 15 חלקי 4 B. צריך לבטא את הגובה לשוק בעזרת B ולהגיע לזה שהוא שווה לביטוי הזה. טוב, אז בואו נראה איך אנחנו עושים. אז מן הסתם אני אוריד גובה, גובה לשוק, ונקרא לו H. אבל מישהו שם צועק, אסור לנו לעשות את זה. זה טעות להעביר את הגובה פה. ונסביר למה. נסתכל, אמרו לנו שהתיכון והשוק שווים. אז בואו ניישר את המשולש הזה, ABD. ABD זה יהיה ככה. זה B, זה A וזה D. למה? כי אלה השוקיים, השוות. AB ו-BD. AB ו-BD הם השוקיים השוות. זו זווית הראש, B. שימו לב שאם אני מוריד במשולש ושוקיים, מזווית הראש אל הבסיס, תמיד הגובה יהיה בתוך המשולש עצמו, הוא לא יהיה מבחוץ. ומה אני עשיתי פה? בגלל שהסרטוט שלי הוא לא מדויק, או שאני סרטטתי איכשהו, עשיתי את הגובה מחוץ למשולש, על ההמשך של AD, זה משהו כזה, אם אני אסתכל פה, זה משהו כזה הורדתי. אמנם זה נראה נחמד, 90 מעלות, אבל זה עיוות של הנתונים. כי מהקודקוד אל הבסיס, הגובה תמיד ירד בתוך המשולש ולא מבחוץ. ולכן הגובה שלנו האמיתי צריך לעבור פה. אוקיי, אז אני עכשיו, אני אסרטט את זה קצת יותר קרוב למציאות, את המשולש הזה. איפשהו D יהיה פה. הנה התיכון, ועכשיו אני אוריד גובה 90 מעלות אל הבסיס. והגובה הזה נקרא לו H, והגובה יסומן BM. עכשיו אני הולך לבנות איזה משוואה עם משפט פיתגורס ולראות משהו. זה גם B, בואו לא נשכח את זה. אני אדייק יותר את הסרטוט, בואו תסתכלו. היות וזה משולש שווה שוקיים, אני מעביר גובה. גובה, אנחנו יודעים שגובה לבסיס הוא גם תיכון וגם חוצה זווית. הוא גם תיכון וגם חוצה זווית. כי משולש A, B, D הוא שווה שוקיים, התיכון. B, D שווה לצלע A, B. אז זה משולש שווה שוקיים. הבסיס שלו זה חצי B, והיות ו-B, M. הוא גם תיכון, אז הוא מחלק את AD לשתיים. כלומר, את חצי B הוא מחלק לשתיים. חצי לחלק לשתיים זה רבע B, וזה יהיה רבע B. בסדר? שוב, משולש ABD הוא שווה שוקיים. הורדתי גובה לבסיס, כמו שהסברנו קודם. היות וזה משולש שווה שוקיים, אז זה גם
תיכון. כמובן גם חוצה זווית, אבל רלוונטי שזה תיכון. ולכן הוא חוצה את הצלע AD לשתיים. הצלע AD שווה חצי B, ואם ניקח חצי ונחלק לשתיים, זה רבע B. עכשיו בואו נסתכל באיזה משולש שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לבטא את הגובה הזה. זה נקרא לו H, BM. אז אם מתבונן במשולש A, M, B, אפילו אני אסרטט אותו החוצה, הוא בעצם משולש ישר זווית. כי BM זה הגובה. אמרנו AM זה רבע B. AB זה השוק. אמרו לנו שזה B. מה שנשאר לי זה לבטא את BM שזה הגובה. בואו נעשה משפט פיתגורס. H בריבוע ועוד הניצב השני שזה רבע B בריבוע שווה ליתר בריבוע. H בריבוע שווה רבע בריבוע זה, יש לנו B בריבוע, רבע בריבוע זה 16, 1 חלקי 16. שווה ל-B בריבוע. אני אעביר את זה לאגף שני, מינוס B בריבוע חלקי 16, ונקבל ש-H בריבוע שווה ל-B בריבוע, מינוס 1 חלקי 16 B בריבוע. אני פירקתי את זה כדי להמחיש. כמה זה שווה? H בריבוע שווה B בריבוע זה 1 מינוס 1 חלקי 16. זה בעצם שלם פחות 1 חלקי 16 זה 15 חלקי 16 B בריבוע. אם אני רוצה את H אני יוציא מפה שורש. ובעצם אנחנו אמורים להוציא שורש מכל אחד. שורש מ-15, שורש מ-16, שורש מ-B בריבוע. H שווה, שורש של 15 לא מספר עגול, אז נשאיר את זה. שורש של 16 זה 4, שורש של B בריבוע זה B. וזה בעצם מה שביקשו שנוכיח, ש-H הגובה לשוק הוא שווה לביטוי הזה. אם היינו ממשיכים בטעות הזו, אוקיי, היינו מקבלים תוצאה שלילית כזו, שלא הייתה מסתדרת לנו וזה היה מתנגש לנו עם ה... הנתונים. אז המפתח בשאלה הזו זה לשים לב שזה משולש שווה שוקיים וגובה לבסיס, גובה לבסיס במשולש שווה שוקיים יפגוש את הבסיס בתוך המשולש. זה הכל. ביי, להתראות.